בבקשה. מה שטוב לי לצורך העריכה, מה ש... אתם יודעים מה זה דומים? דומים זה הפרי של הסדריה, עץ הסדריה, והיו מפוזרים עצים כאלה, היה אחד למרגלות הבית הגדול ליד הבאר הזאת שחפר את היען, היה לו אפילו שם, קראו לו כהרף עין. אתה זוכר את זה? שם העץ? שם העץ היה כהרף עין. אחר כך בקרם, איפה שמצאו את המטמון של המטבעות, היו שם די הרבה עצים כאלה, אז היה סבא והסבתא ורב הרש, והיו עצים וגם היו להם שמות. ואנחנו, אחד הדברים שאהבנו זה היה ללקט דומים. היינו יוצאים לגבעות שם, להרי שאול, לקטוף פרחים וגם ללקט דומים. טוב, אני הייתי, אני חושב, בכיתה ד' או משהו כזה, הייתי בערך בן 10 או פחות מ-10. ונורא רציתי ללכת לאסוף דומים, התחלתי לנדנד לילד אחד שקראו לו שמולי קליפין, שנלך יחד לאסוף דומים. הוא אמר לי, אתה יודע מה, בסדר, אז אנחנו נלך אחרי הצהריים למחסן הספקה וניקח חוטים בשביל לקשור את החולצה, שיהיה איפה לשים את הדומים. הרי אז לא היו, שקיות ניילון וכל זה. אז היו שמים את הדומים, וכיסים גם היו קטנים או שלא היו. בסדר, הלכנו למחסן, זה היה בחורף. והתחיל לרדת גשם. זה היה, אני חושב, בשנת 45. בחורף של 45, התחיל לרדת גשם. גשם זה לפות, לא נפסק. טוב, אנחנו מחכים במחסן שהגשם יפסיק, וזה, וזה חורף, זה בכלל כבר נהיה חושך די מוקדם. ראינו כבר ללכת, ללכת לדום אם אנחנו כבר לא נלך. אבל צריכים להגיע גם הביתה. אז התחלנו מהמחסן, נתנו ריצה לכיוון איפה שהיום המחלבה, שם בנו באותו זמן את בית קירור לתפוחי אדמה. הבניין של המחלבה זה היה בית קירור, במקור זה היה בית קירור לתפוחי אדמה, שבנו אותו מלבני סיליקט, היו לבנים כאלה נגבוביות שישמור על הקור. ושם היו באותו זמן בורות של סיד פתוחים, באיפה שהיום הרחבה, אז היו בורות של סיד. אני זוכר שבתור היינו זורקים לשם חתיכות גושים של אפר, וזה היה משפריץ. היו בורות די פתוחים, המזל שאף אחד לא נפל פנימה בכלל, חיינו אז הרבה על מזלות. ואנחנו משם רצנו והגענו בסוף לבית של שמולי קליפין, והגשם ממשיך לרדת, כל הזמן גשם חזק. אנחנו יושבים בבית, בינתיים, שעון כמובן אין לאף אחד, ואנחנו יושבים שם. בסוף אני אומר לו, מה השעה? ואני מסתכל בחוץ, חושך וזה. אני מוכרח לבוא הביתה, אמא שלי תהרוג אותי, אני יודע, תדאג לי. טוב, בסוף אני יוצא מהבית ומתחיל לרוץ לכיוון הבית, וזה ככה, הירידה שלנו פה, הירידה הזאת. רחוב כמובן חשוך לגמרי. לא הייתה תאורה אז ברחובות. היה כביש צר, ואני שומע אמא שלי הולכת באמצע הכביש וצועקת ובוכה. גידלה, גידלה. ואני צועק, אני פה, אני פה. והיא הולכת עם שק, היו לוקחים שק של תערובת ומכניסים אותו פנימה, את את השק עצמו היו חצי הופכים אותו, זאת אומרת, היו עושים מהשק כמו מין שכמיה כזאת, אני יודע, זה השק ככה על הראש, והיא הולכת ובוכה, ואני צועק, אמא, אני פה, אני פה. כמובן שאנחנו נפגשים, אז מרוב שמחה, מה היא עושה? נותנת לי שתי סתירות לחי. היום הייתה הולכת לפסיכולוג.
זה היה פעם ראשונה שהקביצה לי, ואני בכיתי, הייתי מסכן, ואז היא לקחה אותי הביתה, במקלחת עמד דוד לחימום מים של פח, עם מבאר של נפט, שעשה אותו זצר הפכח, וזה עשה רעש כמו טרקטור. היא הדליקה את הדוד, ואנחנו נכנסנו למים, התרחצנו, והמים זרמו והדמעות זרמו. זה הסיפור. במלחמת העולם השנייה נסגר כל הייצוא של התפוזים של פרי האדר. והתפוזים פשוט היו נופלים מהעצים, נושרים מהעצים, עד שהחליט מי שהחליט שאפשר לעשות מזה אוכל לפרות. וחפרו בכל חצר, או חלק מהחצרות. אצלנו בחצר היה בור, חפרו בור עם קירות משופעים כאלה, ואבא שלי עוד ציפה אותו בבטון, או שמישהו עשה לו את זה בשבילו, ובבטון הוא עוד עשה חורים בשביל שהמיץ בכל זאת יספג, והביאו את העגלות עם תפוזים, עגלות עם תפוזים, והיו עומדים וחותכים את התפוזים בשביל שהם, שהמיץ, אני יודע, יצא מהם, אני לא יודע מה חשבו. וזורקים לבור, וזו הייתה עבודה עד שהבור הזה התמלא, כמה עגלות וכמה עבודה, ועשו פטנטים, היו לוקחים, עושים איזושהי מסגרת עם סכינים, להבים של מסור ברזל, וזורקים את התפוז על ה... על המסגרת הזאת, שהוא יחתך, וזה פעם היה כן מצליח, ופעם לא היה מצליח, והתפוזים היו נתקעים בפנים. קיצור, זה הייתה ענר עבודה. ואחר כך, שהבור, שגמרו את כל הזה, כיסו את זה באדמה, בחול, ניילונים לא היה, אולי שמו טול, יכול להיות ששמו טול ועל הטול חול. וזה הלך ושקע ושקע, שהלכו להוציא את זה, אני זוכר שהיה לזה ריח טוב, אבא שלי קרא לזה סילאז', סילאז', תחמיץ כנראה, אבל למה זה נועד? הרבה זה לא היה, להבסת הפרות בחורף. כן. בכלל, לפרות בחורף לא היה מה לתת לאכול, זה היה דבר נורא. שהיה הרבה גשם, אז אי אפשר היה לקצור ירק, וגם הוא לא גדל תמיד. תחמיץ לא היה, תערובת אמרו שאסור לתת יותר מדי, והפרות ממש לא היה מה לתת להם לאכול, אז היו יוצאים לכל מיני חלקות בור, ואני יודע בבית ינאי, קוצרים מסבים בשוליים של הדרכים, היה מישהו שהרחיק עד לחדרה והביא משם כרוב שהוא מצא בשדה שהסתבר אחר כך שהכינו אותו למטרה אחרת, כל מיני, והעיקר זה היה קליפות, שבתי החרוש לקליפות לפרי אדר התחילו לעבוד, אז היה תוצרת הלוואי, זה הייתה קליפות שהיו נותנים את זה לפרות. אז היה בהתחלה, היו מביאים את זה על יד המחסן הספקה, בין המחסן הספקה והצרכניה, הייתה שם חצר, והיו מין תיבות כאלה מפח, וחברים היו ממלאים את התיבה ושופכים לעגלה. אחר כך התחילו להתחכם, היו מעמידים את התיבה על יד הקיר, ומתחילים לבנות פירמידה של קליפות. ואני זוכר פעם אחת, אני עומד שם בחצר הזאת ומאמיס, עומד אחד החברים הוותיקים ובונה לו כזאת פירמידה, ומנדל המחסנאי עומד בצד, ובסוף עלה לו אדם לראש, הוא בא עם המגרפה, ובמכה אחת גילח לו את כל הפירמידה. החבר הזה, למרות שהיה חבר שהיה לו חוש הומור והיה כותב דברים מיתוליים,
הדבר הזה הרג אותו לגמרי. התחיל להתרגז, לצעוק, ומה הוא אומר למנדל? אתה שמוק. תאר לך בשביל כמה קליפות. מנדל אומר לו, אתה שמוק יותר גדול. זהו. אוי, בתורים האלה של הקליפות, אתה זוכר? אחר כך עשו, החליטו שבשביל שלא יהיה את כל העניין הזה, אז בנו מריצות גדולות, ואסור היה להדק אותם, היה צריך למלא את המריצה עד שפתה, וזה היה עם גלגלים, היו מגלגלים אותה עד לקצה הרמפה, ושופכים ישר לעגלה, וזהו. כן, אז כבר היה משטח מוגבח. כן, זה היה למטה, איפה שהיום העגלים. כן, בהתחלה זה היה ליד יד לבנים גם כמה זמן מחרו שם את הקליפות. כן, אז בכלל זה היה, שם היה בכלל מקום שהיו מביאים משם חציר, כן, שם זה היה מגרש ריק כזה. מגרש ריק. כן, זה היה מין גורן כזאת. לבר מצווה, לזה שהיה יום הולדת, אני חושב, זה כבר היה אחרי הבר מצווה. הייתי יכול להיות בין 13 וחצי, 14. אז קיבלתי מתנה מהדוד שלי. הוא שלח לי צ'ק על סך לירה ארץ ישראלית אחת, לירה ישראלית אחת. טוב, אני לא ידעתי מה עושים עם הצ'ק, אז אמרו לי, תלך לבנק ותפרע אותו. איפה יש בנק? בנתניה. איך אני מגיע לנתניה? עליתי על האופניים. כביש החוף לא היה. נסעתי עד לכביש המרכזי. מהכביש המרכזי לבית ליד. מבית ליד לנתניה. באתי לבנק. זה היה איזשהו יום אחרי הצהריים. אני בא לדלת של הבנק. הבנק סגור. חזרתי חזרה. נס, אני אומר לך. הכביש היה צר. מסעיות הורידו אותי מהכביש. איך יצאתי, באמת, איך אמא שלי נתנה לי לנסוע בכלל? אנחנו נסענו... אחרי זה, אחרי עוד יום-יומיים, אמרו לי, אבל יכולת ללכת לליפה, לתת לו את הצ'ק, הוא היה נותן לך את הלירה. ליפה זה היה הקופאי. ככה עשיתי. טוב מאוד, סיפור. בן כמה היית? מה? אני אומר שהיה לנו, שהיינו ילדים, בין כמה הייתי עכשיו? 14 או פחות מזה. בכל אופן זה כבר היה אחרי הבר מצווה, כיתה אופניים קנו לי אחרי הבר מצווה. טוב, אני יכול לספר לכם על האופניים, אם כי אני כתבתי את זה. כל ילד לבר מצווה היה מקבל כמה דברים שזה היה... הדברים שהיו מקובלים שילד מקבל לבר מצווה. אז כמובן היו ספרים ואולי ציוד מחנאות ודברים כאלה שכל אחד היה קונה, וזה, את הספרים היו קונים אצל שיימבום. אתה זוכר את שיימבום? בפוסטה. לא בפוסטה. בדואר. בבית. כן, אבל הוא היה בבית. הוא היה מנהל הדואר. המקצוע שלו הוא היה... זה, רוקח. אה, כן? שם בום היה רוקח, כן. אבל פה לא היה לו בית מרקחת. אז הוא היה מנהל, הוא היה איש הדואר, וחוץ מזה הוא היה מוכר מכשירי רדיו וספרים לכל מי, לאירועים בר מצווה ודברים כאלה. מה עוד הוא עשה? אפילו שהיה מוכר מכשיר רדיו, אצלנו שמקנינו את המכשיר רדיו, אז הוא עוד עלה על הגג וסידר את האנטנה גם. כן, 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 עלה על הגג. הוא היה די בריא ושמן, ואיך הוא עשה את זה, אני לא יודע, אבל הוא עשה את זה. כן, אז... האופניים. אז הדברים, אז היה ככה. הספרים וכל איזה, טוב, זה היה מקובל. אחר כך כל אחד, כל ילד היה מקבל שעון. שעון שוויצרי, נגד מים, נגד מכה, נגד מגנט. השעונים היו כל מיני, זה היה מקובל שכל אחד מקבל את זה לבר מצווה. כמובן מצלמה, לא כזאת. ואופניים. אופניים הכי טובות, זה היה נחשב רלי או אמבר.
זה ההורים ששילמו את הסכום וכל המתנות, או אם הייתה איזה שכום של הקופה? לא, אז ככה. של הכפר? אז, לא, לא הקופה של הכפר. אז ככה, מצלמה שלח לי דוד שלי מחיפה. אז מה הוא שלח לי? מצלמת בוקס של 8 תמונות. איזה... הרבה שנים. כן, וצילמתי איתה בטיולים, בזה... אחר כך שעון, גם קיבלתי, אני לא זוכר ממי, אבל זה לא היה כמו שרציתי, אבל זה מה שהיה. לא היה נגד מים ולא... אז יותר מאוחר קנו גם שעון נגד מים, כי בעבודה שעבדנו היו חייבים שעון נגד מים. ואופניים זה נסחב. נסחב, נסחב. יום אחד אני נדנדתי לאמא שלי ככה, שעלינו על האוטובוס של גרשון, נסענו לחדרה, ובאנו שם לאיזה חנות של אופניים, ואני חושב זה היה ברחוב הגליל קראו לזה. זה היום שדרות הנשיא, אני חושב נקרא הרחוב הזה. נדמה לי שאז קראו לזה רחוב הגליל. אנחנו באים לשם, יש לו, אני אומר לו, אני רוצה אופניים רלי, עם כיסא ברוקס, ועם פנס לוקס, וצמיגים במידה הזאת, 1.5 על 28. הוא אומר, מה אתה צריך? יש כאלה ויש כאלה ו... טוב, הנה יש חזוק כזה, בדיוק מה שאתה רוצה. כמה עולה? 33 לירות. אבל זה עולה 28 לירות בתל אביב. 33 לירות. הרים את המחיר. אז אמא שלי אמרה לו, מחיר כזה היא לא משלמת. ואני התחלתי לילל וזה, לא עזר לי שום דבר. חזרנו הביתה. ראיתי שאם ככה זה יימשך, אז אופניים לא יהיו לי. אז יום אחד אמרתי לאבא שלי שצריך לקנות אופניים, הוא אמר, בסדר, תסתבוא איתי לתל אביב, נקנה אופניים. אבל רק לא עשיתי דבר אחד, לא ביקשתי רשות מבית ספר, להיעדר יום אחד מהלימודים. טוב, באנו לתל אביב, לחנות ברחוב ולנבי, אופניים כמו שאני רוצה. כמה עולה? כן, זוג אחד תלוי שם במחסן. כמה עולה? 29 לירות. 28 לירות. 29 לירות. טוב, אבא שלי שילם 29 לירות, ובאנו עם האופניים הביתה, למחרת אני בא לכיתה, ניסן דובדבני, המורה שואל אותי, איפה היית אתמול? אני... דבר אחד לא ידעתי, לבלף. אמרתי לו, נסעתי לתל אביב. מה זה נסעת לתל אביב? לקנות אופניים לבר מצווה. ולמה לא ביקשת רשות? זה, לך תביא פתק מההורים. טוב, הלכתי הביתה, אז היה צריך כבר לתת לי עונש שלא ביקשתי רשות. אז אבא שלי הציע הצעה, שיקחו את האופניים ויסגרו אותם במחסן של בית ספר שבועיים, יהיה לי עונש. ככה עשו, סגרו את האופניים. שבוע אחרי זה, אני קורא בעיתון, שמדינת ישראל הכריזה על חנינה לאסירים. זה היה, אני לא יודע אם זה היה לכבוד יום העצמאות, או אני לא יודע מה. הלכתי ליצחק טורבן, אמרתי לו, תשמע, הנה, יש פה חנינה לאסירים, אני מבקש חנינה לאופניים. שחרר לי את האופניים. היה לנו, זה גם כן היסטוריה, גם כתבתי את זה. בכיתה ד' היה לנו מורה שבא מהצבא הבריטי, ללמד, שחררו מורים מהצבא הבריטי בשביל שיבואו ללמד בארץ, כי היה חוסר במורים. קראו לו אהרוני. ואנחנו, כיתה ג' הייתה לנו מורה שקראו לה נחמה, אתה זוכר את נחמה? היא הייתה מורה אוטוריטטית, אוטוריטטית כזאת. ידעה להחזיק את הכיתה, הייתה לה אישיות, גם הייתה מורה טובה וגם החזיקה את הכיתה, אצלה לא הפריעו. הייתה משהו. אתה מכיר את הכיתה שלהם, אחד אחד, כן. יורי פליטמן דרך גן, דרך מיכה. והארוני הזה בא אחרי זה בכיתה ד' וראינו שהוא לא כל כך יודע וזה, ואפשר אצלו להתפרע. מה זה היינו מפריעים? זה היה דבר נורא. זה הגיע למצב שהבן אדם קיבל התמוטטות עצבים, פשוט. טוב. אני הייתי פרחח גדול, והיה מוציא אותי, לא היה יום, אני חושב שלא הוציאו אותי מהכיתה. ואני, מה הייתי עושה שהיה מוציא אותי? היינו בכיתה ד', כיתה ד' זו הייתה הכיתה הקיצונית בבניין הראשון של בית ספר לכיוון צפון.
הייתי הולך מאחורי הבניין, עולה שם על איזה ארגז, עומד מציץ בחלון בשביל להקשיב לשיעור. הכיתה בפנים, היו מצמרים עליי עם האצבע, וחגיגה שלמה. יום אחד אני ככה עומד מאחורי החלון ומסתכל פנימה, אני מרגיש שמישהו תופס לי באוזן. יצחק טורבן. לך הביתה, תביא את אמא. וזה יצחק טורבן? המנהל, המנהל של בית ספר. שאיך אמרה עליו במאמר הזה של עמנואל הרוסי, הוא כותב עליו, אומר, בא ילדה מירושלים, אומרת, זה מנהל, רוכב על חמור, וקוראים לו יצחק, וכל השומע יצחק. ככה היא הגדירה את זה. אני זוכר את זה מאז שהייתי בן 10, את המאמר הזה. אני לא, כי עוד לא, אני, דרך אגב, מצאנו אותו באנגלית. זה מה שסיפרתי לג'רר הזה. מישהו תרגם את זה באמריקה לאנגלית, את המאמר הזה. אני מקווה שנמצא גם את הנוסח העברי, כי הוא היה מאוד יפה. אז הוא מחזיק אותי באוזן, ואני מתחיל להתחנן על נפשי, והוא אומר לי, אתה יודע מה? אני מוכן לסלוח לך בתנאי אחד. אני אומר לו, איזה תנאי? הוא אומר, שיותר לא יוציא אותך מהכיתה. ואני מסתכל עליו, אני אומר לו, יצחק, רק פעם בחודש. לא רציתי להגיד לו פעם בשבוע, חשבתי פעם בחודש, אני... לא, אני אומר ש... אני אומר על המזלות שהיו לנו, אני אומר שהייתי ילד, היינו מתרחצים בנחל וגם בים. בכל התקופה שאני הייתי ילד, אף פעם, אף אחד לא טבע בים. זה באמת, לא היה מציל, והיינו הולכים לים לפעמים לבד, ואף אחד לא טבע בים. היה מקרה אחד שילדה טבע בים בקייטנה, ילדה מירושלים, מול נאורים שם בערך, ודווקא שם כן היה מדריכים וכל זה, והיא טבע בים, ואבא שלה היה איזה דוקטור, אמרו שאחר כך הוא פרסם איזה מאמר חריף בעיתון הארץ על הנושא, אני מתאר לי שאבא שמאבד את הבת שלו. אני זוכר את המקרה הזה, זה היה אופר, אופר ישראלי, אז עמד על הצוק למעלה, אם היה לו חבר שוטר ירח, אתה זוכר את ירח? לא. היה מהשוטרים הרוחבים שהיו במשטרה, אז היה הבריטית, אז היה שוטר ערבי, קראו לו ירח, והוא היה חבר של אופר, תמיד היה מרכיב אותו על זה. אז אופר בא לשם וממדו והסתכלו על הים והסתכלו במשקפת, ופתאום ראו את הילדה צפה על המים, ואז הם הזיקו, רצו למטה. אני זוכר שאמרו שטבע ילדה, אני באתי לשם, אז לא ידעו אז לאנשים, לא ידעו. מה קרה לאנשים? יום אחד הלכנו אחרי הצהריים לים, שלושה ילדים באמצע השבוע, ולא היה אף אחד בים. הים היה ריק לגמרי. ונכנס לו מים. מי היה? אני ושלמה ליפשיץ ויגאל חביב. וכמו שאנחנו ככה נכנס למים, הגיע גם דניאל חופשי. ובא פתאום איזה גל כזה, איזה זרם כזה, וצ'יק צ'ק, אנחנו מרגישים שאנחנו לא עומדים. מתחילים לפרפר, מי שידע יותר לשחות, מי שידע פחות לשחות. ואם לא היה שם דניאל חופשי, אז היו פחות שלושה ילדים בקורבית. הוציא אותנו מהמים. לא היו קשרים על הנחל, אפשר היה לחצות את הנחל, לא בשפך. זה עשו שנסו מחדרה, היו באים דרך השפך. או במקום שהערוץ היה יבש, בקיץ. ושם זה היה המקום שהכי קרוב ליישובים, שהערוץ היה יבש. והשתמשו בו, למשל מעברות ומשמר השרון, יחד עם עין החורש וגבעת חיים, היה להם שותפות.
של מסעית שהייתה נוסעת, שהייתה נוסעת עם התוצרת. המסעית הייתה עוברת בקיר המוות. עכשיו סיפר... מה? של כל היישובים, זאת אומרת, לכל יישוב הייתה מסעית, והייתה, כל שבוע הייתה מסעית בתורנות. טרקטור, גם מסעית הייתה עוברת שם? כן, המסעיות עברו, ודאי. בקיץ, גם אוטובוס, כל התחבורה עברה שם. זה היה ככה, הרי כביש האורך שהיה שם, שהיה אז, צפון דרום, זה היה הכביש המזרחי. זה מה ש... ראש העין, קלקיליה, טול כרם, בקה, זה דרך הים המקראית בעצם. מה? ויה מאריס. ובשביל להגיע לשם, אז הם נסעו, זה מעניין, זה כותב נהג ממשמר השרון, היה אחד הנהגים ממשמר השרון, הוא כתב חוברת זיכרון, אז קראתי את זה שם. אורה, איך קראו לה? אורה? כן. איך קראו לה קרוב שלך ממשמר? אלימלך. אלימלך, מה היה שם משפחתו? יש את החוברת. כן, אלימלך. הוא עוד חי? לא. הוא כתב ספר מאוד מעניין, שבבנה? לבנה, אלימלך לבנה. הוא קשור לעידו לבנה? כן, יכול להיות. זה אבא? יכול להיות. רגע, ואתה יודע שעידו עכשיו הוא הכי יונה, אמנם הוא הכי יונה. אני לא, יכול להיות שהדרך הזאת הייתה קיימת, אני מניח שהדרך הזאת הייתה קיימת עוד לפני שהם באו. איזה דרך? הקיר המוות. כי זה היה המקום ש... לא היו גשרים על הנחל. חוץ מהגשרים הטורקיים שלא ברור מתי הם נבנו, ויכול להיות שזה היה רק במלחמת העולם הראשונה, וברור שהם נהרסו במלחמת העולם הראשונה. אז הערבים היו נוסעים דרך קיר המוות גם כן, אני מניח, היו עוברים עם הגמלים ועם כל זה. רכבים אני לא מניח שהיה להם. עכשיו אני מניח שהירידה לנחל והיציאה מהנחל הם עשו איזושהי הכשרה ש... איפה זה היה? מה? קיר המוות. ממזרח לאלישיב חצו את הערוץ היבש של נחל אלכסנדר. במקום הזה כבר הערוץ היה יבש. ואז היה ניתן בקיץ לחצות אותו. עכשיו הם... את תחתית הערוץ הם מילאו עם גזעי עצים, עם, קצת עם אפר. הירידה לערוץ, הם נסעו על הקיר של הנחל, זה היה משהו אלכסוני, מצד אחד היה הקיר של המצוק, מצד שני היה הנחל. אז לכן הם קראו לזה קיר המוות, כי זה היה איזשהו קיר. גרשון בית הלחמי נתן את השם, וכל שנה בחורף כמובן שהיו מגיעים השיטפונות, אז קודם כל שהיו מגיעים הגשמים, בן צבי כותב על זה שהדרך הקיץ נחסמה בגלל הגשמים והבוץ, והשיטפונות היו פותחים עוד פעם את הערוץ, גורפים את כל העצים, וחוזר חלילה בקיץ הבא היו... ממלאים מחדש, בשביל שאפשר יהיה לעבור. עכשיו סיפר לי מנחם מדובניק, אבא שלו עבד בתור סקנד דרייבר של ורדי, והוא אומר שהם היו נתקעים שם, לא פעם היו נתקעים, המסעית הייתה נתקעת, לא יכולה היה לצאת. ואז האחד הוא הנהג או הסקנד היה הולך ברגל לעין החורש, בעין החורש היה טרקטור זחל, חילוץ. היו לו, מביאים את הטרקטור זחל, היה מחלץ המסעית, והיו מגיעים לכפר בשעות הקטנות של הלילה, או בשעות המאוחרות של הלילה. ככה זה הלך. עכשיו, משם הם נסעו פחות או יותר על התוואי של לכפר רואה, גבעת חיים, עין החורש, ונסעו עד קקון, איקון, איפה שהיום זה איקון. מקקון היה או כביש או דרך טובה לכביש המזרחי. וככה הם הגיעו לכביש המזרחי. מהכביש המזרחי נסעו או צפונה לכיוון חיפה והצפון, או דרומה לכיוון תל אביב. עכשיו לחדרה, שנסעו דרך קיר המוות, אז הם לא נסעו לקקון, אלא כמו שהם חצו, הם המשיכו ישר, אני מניח, לכיוון ברנדס, או איך זה נקרא שמה, והגיעו לחדרה. אז
זה גדעון אב, אני מזכיר בזיכרונות שלו, שפעם הם נסו, נתנו להם איזה פרס או איזה משהו, או באחד במאי, אני לא זוכר, ולקחו אותם לחדרה לראות סרט, נדמה לי, משהו כזה, ונסו דרך קיר המוות, במסעית. עכשיו, בחורף... אתה זוכר את קיר המוות? לא, אני לא ראיתי אותו אף פעם. אני רק מכיר אותו מהסיפורים של אמא שלי, וכל הזמן לא ידעתי איפה זה. אני לא ידעתי. גדעון אבני לא ידע איפה זה. הוא כתב שזה היה חצייה של אחד הוודיות. הוא לא ידע מה מדובר, אבל כשסיפרתי זה לדליה דרית, היא אמרה לי, מה פתאום אחד הוודיות? זה היה נחל אלכסנדר. והיא אמרה לי, בדיוק איפה שזה היה. דליה טויסטר היא, דרך אגב, הבת הראשונה של עמק חפר. כן. מי? היא הראשונה של דליה טויסטר. טויסטר? דריז, דליה דריז. אבא שלה ואימא שלה היו מ-20 הראשונים. אימא שלה הייתה בהיריון, שעלו לבית הגדול, אימא שלה הייתה בהיריון, ודליה נולדה בחדרה בבית של דוקטור קורץ, באפריל 1930. והם הגיעה לבית הגדול בחזרה בקיץ, בסוף הקיץ של 1930. קיר המוות. אז הם נסעו דרומה עד אום חלד. אום חלד זה נתניה, איפה שהיום קופת חולים. מאום חלד נסעו לכיוון בית ליד, מבית ליד לכיוון קדימה, וגוש תל מונד, וקלקיליה, ושם התחברו לכביש. איך הם הגיעו לאום חלד? היה צריך לחצות את כל החולות של אביחיל, זה היה חולות. כן, כן, כן. קודם כל בחורף זה היה יותר, אפשר היה לנסוע יותר טוב. כן. עובדה שדוקטור פכטולד היה מגיע מנתניה. כן. בשכונה ליד הבית הגדול הייתה מרפאה זמנית, זה כותב בן צבי, ביומן שלו. כן. או שבן אריה כתב את זה, יכול להיות שבן אריה כתב את זה, אבל זה מופיע ביומן של בן צבי. והחובשת הייתה פרידה זהבי. היא הייתה החובשת הראשונה. אשתו של זהבי? כן, של אברהם זהבי. כן. היא הייתה החובשת הראשונה, הייתה איזשהו צריף של מרפאה זמנית, ושעברו לכפר, אז הבניין הראשון שהקימו, חוץ ממגדל המים, הבניין הראשון שהקימו היה בניין המרפאה. זה היה מול המרפאה הישנה, זה מול מחסן הספקה. כן, המבנה קיים. הנה, אני אפילו סרטטתי אותו פה. יש לי פה סרטוט שלו. והחובשות הראשונות, מרים מרגולין באה לכפר, היא כבר באה ישר לכפר ב-33 או משהו כזה. והרופאים זה היה ככה, הרופא הראשון היה דוקטור קורץ, כמו שסיפרתי. יש לי פה אפילו את הבן שלו כתב את תולדות חייו של דוקטור קורץ. כן, יש פה על כל רופא המשפחה כתבה את תולדות חיים. כן, בחדרה של זה. מה? החן בחדרה הוציא את זה, לא, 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 לא. קורץ, לא? לא, על קורץ הבן שלו כתב. בסך הכל... בשבילך כתב. בשבילי, כן, זה לא היה כל כך בשבילי, אולי יותר בשביל פרופסור ניסים לוי. אתה יודע מי זה פרופסור ניסים לוי? הוא פנה לכפר שהוא מחפש חומר על הרופאים וה... תולדות הרופאים בכפר ביטון. כן, טוב, אני אקח את זה. איזה בעל פגד, אתה לא חושב. אז הרופא הראשון היה משה קורץ. כן. הוא עלה לארץ בשנת 1924 לחדרה, והוא טיפל באנשי הבית הגדול, היה מגיע לשכונה ברכיבה על סוס. כן. וגם היה, בשעת הצורך, הוא גם היה רופא מיילד, וכמו שסיפרתי קודם, הוא יילד את התינוקת הראשונה, שנולדה באפריל 1930, וזה דליה ביתם של זהבה ודוב דריז. היא נולדה כאן במקום? לא, בחדרה. היא ישבה בחדרה חודש ימים בחצר של הבית שלו, גרה יחד עם העוזרת הערבייה בצריף בחצר, ושהגיע מועד הלידה, הוא יילד אותה. איפה הוא עשה את זה בדיוק? אני לא יודע, כי לא היה בית חולים ליולדות בחדרה בתקופה ההיא. היה, לא, היה בית חולים לחולי קדחת. היו כל מיני... נתתי לך...
אני מסך... נתתי לך את ה... כן. לא, נתתי לך את תולדות הרפואה בחדרה. כן, אבל אתה שאלת אותי ואני התעניינתי וחזרתי, החזרתי לך תשובה. ואחרי שנתת לי תשובה, שלחתי לך, נתתי לך את זה? כן, תולדות הרפואה בחדרה. כן, כן, נכון, נכון, נכון. זה מתוך הספר של ניסים לב, ושם זה מפורט הכל, ממש יוצא מהכלל. עכשיו, אחריו בכפר בשנת 34 היה דוקטור דוב פכטולד, שהוא שינה את שמו לפלד יותר מאוחר. והוא היה מגיע לכפר במכונית בדרך אפר מנתניה ושהיו מרטיבים אותה. ויש פה דפים על קורות חייו שכתבה המשפחה שלו. הנה זה מרים אותו בתור חניך של תנועת השומר הצעיר בהונגריה או איפשהו. כן. דוקטור פלד. יש לי ספר, אני נתתי אותו, אני חושב, לספרייה. לספרייה אני חושב נתתי אותו, כן. כן. אז הוא היה השני שנה, מכפר ויטקין הוא עבר לאזור של כפר בילו, גיבטון, רחובות, כל הזה, הוא היה שם במושבים. הרופא השלישי היה דוקטור חיים שיבר, הוא היה בשנת 35, הוא גר בכפר. הוא גר בכפר, הוא עבר מגבעת חיים לכפר, זה גם כתוב בספר של רות בונדי, שיבא רופא לכל אדם. אשתו הרי הייתה מעין החורש. אכן. כן. סרינקה. אכן. כן. מפוכסנת. והקיבוץ היה, אני יודע, לא הסתדרו כל כך וזה, בסופו של דבר הם עזבו את הקיבוץ והם גרו בכפר. הם גרו איזה זמן בבית של מסרמן. ואחרי זה הם גרו בבית של, אני חושב, של אלקין. כן, כן. הם שכרו כן, שם כן, כן. חדר אצל כן. אלקין, וזהו, ואחרי שהוא חלה בקדחת מערות, הוא נאלץ, הוא נאלץ לעזוב את האזור, כן. בגלל זה הוא עלה לגדולה. מי זה היו הרופאים שנכנסו? באיזה שנה הוא עזב את הכפר? ב-35. ואז הגיע דוקטור ול? דוקטור ול הגיע באוקטובר 35, והוא היה בכפר כמעט כ-10 שנים. כן. 10 שנים, עד 45. כן. הוא נפטר בירושלים בשנת 49, נדמה לי. לא, 48 בזמן המלחמה. 49. הוא נקבר בתוך העיר. כן, אבל הוא נפטר בשנת 49. זה מה שהבנות כתרו. כן? כן. מה שאני זוכר אצלו שהוא היה רוכב על סוס ואחרי שהוא קיבל את ההתקף לב אז היה לו כרכריים חמור. אתה זוכר את זה? כן. הייתה לו כרכריים חמור, אני זוכר עוד שהיה לו קרית כזאת של גומי אביב שאנחנו לא הכרנו את הדבר הזה, היה יושב על זה. אחריו היה דוקטור קונן. דוקטור קונן היה בכפר כמעט הכי הרבה שנים. דוקטור קונן, הוא הגיע בסוף שנת 45 שדוקטור ול עזב, אז דוקטור קונן בא. בהתחלה היה לו אופנוע עם סירה, ארלי דיווידסון. בשנת 58 הוא עבר עם משפחתו לבית שבנה בחופית, שם הוא שימש הרבה שנים בתפקידים ציבוריים, ויצא לגמלאות בשנת 74. כלומר, הוא היה איזה 29 שנים. רופא בכפר, אבל דוקטור בל יעבור אותו. כן. אם לא עבר אותו כבר. כן, הוא משנת 76. לא, אז עוד לא עבר אותו. אבל הוא יעבור אותו. אבל לפני זה היה. כן, אחרי דוקטור קונן, אז הייתה דוקטור מרתה קפלן, שנתיים. היא גרה גם בבית מולכם. באותו בית. לא, קצנל בוגן לא היה רופא בכפר. הוא היה
הוא לא היה בכפר, הוא היה רופא בנעורים, במעברות, בשלושה יישובים, אבל הוא היה מחליף את דוקטור קונן בשבתות, כל שבת שנייה. הם מחליף אותו בכפר, והם גרו באותו הבית, ואחר כך גם גרה שם, גר דוקטור קובלסקי באותו בית, עד שהוא עבר למחמורת. קובלסקי הוא נפל בשבי בחרמון, במוצב החרמון. הוא היה רופא במוצב החרמון, הוא היה במילואים שם. והרופא השביעי זה דוקטור ג'וליאן בל. לפי הקצב שלו הוא יעבור את כולם. הרי היו מתאמנים במקלות. מקלות, נשק קר. נשק קר, כן. מקלות כתחליף לרובים. אבל מה, חטפו מזה? והיו חוטפים מכות ולפעמים גם שברים. הם לא יכלו, גם לא היה כל כך לאן לשלוח, הדרכים לא היו דרכים והבתי חולים, אז הם היו מטפלים פה במקום, בשברים, חובשים ומגבסים, כן, כן, כן. כן, היו עושים צילומים, אבל לא נורא. כן, כן, כן. הנה, שמרפאת השיניים התפנתה, הפכו את המקום למשרד של המרפאה, ששם ישב הפקיד, החבר אוקסמן, שהוא היה פקיד שעסק בין השאר גם בגביית המס האחיד. אוקסמן היה נהג בהתחלה, נכון? לא חושב. לא? לא יודע. אני חושב ששמעתי מישהו כן אומר. לא יודע. אני יודע שהוא היה, הוא היה איש ההגנה, הוא היה, וגם הוא היה בקופת חולים, ואחר כך הוא, כשהוא עזב את הכפר, הוא היה קנקר גדול בקופת חולים. כן. ויום אחד באה אליו החברה סוניה פורמן מבית חירות. פורמן זה היה, היו שתי משפחות בבית חירות, מסרמן ופורמן, המשפחות הראשונות. והיא באה אליו לשלם את המס האחיד. ושהיא פנתה אליו, היא פנתה אליו בשם פרדמן. והוא העמיד אותה על טעותה, ואז היא התנצלה ואמרה, אוי, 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 סליחה, אני זכרתי שהיה לך שם של בהמה. כן. אמא שלי סיפרה לי בזמנו שפעם אחת, לילה אחד, הגיעו עולים לחוף של כפר ויטקין, וחילקו אותם לבתים, והיה אצלנו בבית איזה עולה, ואחרי שנתנו לו לישון במטבח, אצלנו עמדה ספה, כל הבית היה חדר אחד שגרו ההורים ואני, והמיטה שלי גם עמדה שם, ובמטבח הייתה ספה. המטבח, כל המטבח, איפה היה המטבח? לא, המטבח היה שם. לא היה גדול. כל הבית זה היה מקלחת, זאת אומרת שירותים, מקלחת ומטבח וחדר אחד. הוא שכב לישון ואחרי איזה שעתיים העירו אותו ואמרו ש... נתנו הוראה לפזר אותם בפרדסים, וזהו. טוב, אני התחלתי לחפש חומר על הנושא הזה, ומצאתי רשימה שכתב גבריאלי. הוא מספר שאשתו שמרה יחד עם מדובניק אולי? לא, לא, לא. עם אחד החברים הם שמרו בבית העם, על הגג של בית העם הייתה סוכה, סוכת איתות. היה קשר עם היישובים באיתות, במורס ובלי מורס. והם שמרו שם והגיעו שני שומרים שהיו בפטרול על המצוק של בית ינאי. אחד זה היה מירסקי והשני היה אבני מבית חירות. אני לא הכרתי אותו, אבל היה אחד כזה. והם סיפרו שהם ראו שמגיעה סירה לחוף ויורדים אנשים. ולא היה כמובן מי שיקבל אותם, כי בית חירות לא היו אנשים, ובבית ינאי לא היו אנשים. זה היה בשנת יותר מאוחר הסתבר לי שזה היה ב-39, בערב פסח 39. אז העירו את כל הכפר, או... את רוב הכפר, וחילקו את האנשים לבתים. והמעניין היה שהאנשים האלה שהם באו, אז הם צעקו,
תל חי, תל חי, דוסיזה קולוניה פון, עידה שקולוניה. מה זה היה? תשמע, הסתבר שהספינה הזאת הייתה ספינה של ביתר, בכלל. והיא הייתה אמורה להוריד את האנשים בחוף של חבצלת השרון. אין התחלת שם, משהו כזה. באותו זמן שוטטו בים שתי ספינות. אחת קראו לה אסימי, זו הייתה, היא הייתה ספינה של ההגנה. והספינה השנייה הייתה ספינה של ביתר שקראו לה, אני אזכר, אני אזכר. קוס משהו, קוס. מה? קוס. לא, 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 לא. הספינה של ביתר הייתה מלווה על ידי ספינה יותר קטנה שקראו לה פנגאיה קונסיטריו. זה דווקא אני זוכר, אבל השם של הספינה של ביתר הגדולה היה שם אחר, היה לה דווקא שם קצר, אבל אני לא זוכר את השם. והם בטעות הגיעו לחוף של בית ינאי. וירדו איזה 100 אנשים או כמה בספינה הקטנה, ועם הסירה הגיעו לשפת הים, והם... וככה הם הגיעו לכפר ויטקין, ובבוקר החבר'ה הביתרים מנתניה שחיכו להם בחוף שמה, הסתבר להם שהם הגיעו לכפר ויטקין, ואז הם באו לכפר ואמרו, מה זה, זה אנשים שלנו, מה פתאום כפר ויטקין, תוציאו אותם לפרדסים. ובבוקר גבריאלי מספר שלקחו אותם באוטובוס לחדרה, והוא בא לחדרה ושם אמר למנהל התחנה שהוא הכיר אותו שיש לו סחורה לא קשרה, ואז הוא הכניס אותם לשירותים שם בתחנת אגד, וכל פעם הוציאו קבוצה קטנה של אנשים ופיזרו אותם בארץ. ככה זה היה הסיפור. יש... חכה. אחד מהאנשים שהגיעו בספינה הזאת הביתרית היה פנחס גלברט. כן, זה הספינה שפנחס הגיע, כן, ויש בספר, בחוברת שכתב אמנון גיסר, עם, יש לך אותה? כן. אז יש שם תיאור של פנחס גלברט, הוא מתאר את הסיפור הזה, של הספינה, ויש גם השם שלה שם. פרח לי השם. כן, אני ראיינתי אותו לארכיון, יש בארכיון ראיון איתו שעשיתי עם פנחס גלברט. כן. וגבריאלי מספר שהוא נסע פעם לאילת, הבת שלו הייתה גרה באילת, ואחד הנהגים סיפר לו שהוא גם כן בא בספינה הזאת. איזה שנתיים אחרי שהיה הסיפור הזה, בא אלינו אכשריסט הביתה. אכשריסט זה היה בחור שבא כביכול ללמוד חקלאות, בעצם זה היה פועל חקלאי. אבא שלי היה איש ציבור, עבד בתנועת המושבים ובכל זה, אז תמיד היו אצלנו אכשריסטים כאלה. וכשהוא נכנס למקלחת, אז לפי הראי שהיה במקלחת, זה היה, מה היה מיוחד בראי הזה? זה היה הראי במסגרת של תמונה, שאימא שלי הייתה שמה אותו ככה באלכסון, כי היא הייתה מאוד נמוכה. אז שהיא תוכל לראות, היא הייתה מציבה אותו באלכסון. ואבא שלי שהיה בא להתגלח, היה משכיב אותו ישר. אבא שלי היה בערך בגובה שלי, ולפי הראי הוא זיהה שהוא היה אצלנו בלילה, באותו לילה. שאימא שלי נפטרה, אז אורה אומרת לי, את הראי שלהם יש להם נזרוק, הוא כבר לא שווה כלום וזה. אמר, לא, תליתי אותו על יד כל הכלים הישנים, הוא תלוי אצלי במחסן על יד הכלים הישנים. יש לך אוסף של כלים ישנים? כן, כן. שהייתה את הראי.